היי בנות, אני הולכת לעשות סרטון עם טכניקות פשוטות ליישום. כרגע עליי כבר יש בסיס, פודרה וזהו. אם אתם רוצות לראות את המוצרים שהשתמשתי בהם ודעתי עליהם והמלצות וטיפים, אז הנה הלינקים, אני שמה אותם פה, אתם תראו איזשהו מין כפתור עגול שרשום עליו I, שזה information, אם תלחצו עליו אתם תראו בעצם את הלינקים לקליפים שבהם אני מדברת על מריחת הבסיס, ואנחנו ממשיכים מפה עם קצת סומק, ברונזר ושימר. אני מתחילה עם ברונזר, למי שלא יודעת, זה הפודריה החומה הזאת שנותנת לנו קצת עומק וצללים ומין סאנקיס גלו, כלומר איזשהו תחושה של שהשמש נשקה בנו במקום שנהיה מט ומאוד בהירות, זה נותן לנו קצת הצללה. אני בחרתי בבאדי ברונזר, אני אשאיר לכם לינק למטה מאיפה לקנות אותו, נורא פשוט, יש משלוח לישראל, אני יודעת שלא מוכרים אותו בישראל, אבל מאוד קל לקנות אותו, יש לו ריח נפלא. הוא עולה ממש מעט כסף, והוא אחד הברונזרים הכי טובים בעולם כולו. קל למריחה, לא משאיר מין פאצ'ים כאלה חומים, אתם יודעות, טלאים חומים. פשוט נמרח יפה, מוצר מצוין. אז אני בחרתי כמובן את הלייט, כי אני, יש לי אור מאוד בהיר, ואני לא אוהבת שיש פה גוון חום מאוד מאוד כהה באזורים שאני שמה את זה, אז אני בחרתי לייט. אני לוקחת את זה על מברשת פלאפי אבק כזאת, ואני מתחילה לטפוח את המוצר באזור המצח, כי הרבה פעמים השיזוף בעצם נופל לנו פה, וזה גם קצת מקטין את המצח למי שיש מצח ארוך ובעל נוכחות כמו שלי. אז אני מרוחת פה את ההצללה, ופה באזור האוזניים מתחת ללסת, כדי להדגיש פה ולייצר פה קונטור, לייצר פה בעצם הגדרה של הפנים. מורידה את זה קצת לצוואר כדי שלא יהיה צבע שונה, וקצת בלחיים ועל העיניים, כאילו השתזפתי. אני עושה את זה מאוד מאוד עדין, יש בחורות שאוהבות את זה קצת יותר חזק, אז לוקחות ברונזר כהה יותר, למשל הברונזר של ברז'ואה שהוא חום כהה יותר, אתם יכולות לראות את ההבדלים ביניהם, רואות? וכן הלאה, ככל שאת כהה יותר, כמובן את תצטרכי להשתמש בגוונים כהים יותר. גם לבאדי ברונזר של פיזישן פורמולה יש מספר גוונים, ואתם יכולות לבחור את הגוון שמתאים לכן. אני עוברת לסומק, אני לוקחת מברשת עגולה, פשוטה, ואני הולכת להשתמש בסומק של בובי בראון, הוא סומק עם המון המון פיגמנטציה. כל הסמקים של בובי בראון הם סמקים עם המון פיגמנטציה, ואני ממש צריכה לקחת פסיק קטן כזה ולטפוח את זה גם החוצה וגם לנסות עוד כאן בכף היד לפני שאני שמה את זה, כי אנחנו לא רוצים פה עיגול ורוד מצחיק. אני ממש ממש בעדינות מתחילה איתו, כי הוא ישר מוציא המון המון צבע, אבל יש לו צבע ורוד מקסים. קצת בעיניים, כמו ששמתם לב, אני מעבירה את המברשת מאוד בעדינות בעוד אזורים בפנים, ואתם שואלות את עצמכם למה? למה היא לוקחת את מברשת הסומק ואחרי שהיא שמה על תפוחי הלחיים היא מעבירה את זה בעוד מקומות? אז אני אסביר לכם. השנייה קודם אני קצת אטשטש את זה. מה שקורה זה שבעצם לפעמים אנחנו רואות מישהי מסתובבת ככה עם מייקאפ מאוד עשוי, שני עיגולים ורודים פה, או שהיא מורחת את הסומק ככה, וזהו. וזה מאוד מאוד בהיר, וזה מאוד מאוד בהיר. אז מה שאני רוצה ללמד אתכם היום, זה שאתם לוקחות ממש מעט ממה שנשאר במברשת, ומעבירות בעדינות בעוד אזורים. כך שאנחנו בעצם יוצרות איזושהי אחידות. כי הרי מה זה סומק? סומק בא בעצם להראות כאילו אנחנו ככה, אדם זורם אצלנו. אבל זה אף פעם לא רק פה. אם אנחנו רצנו ופתאום אנחנו נראות סמוקות, זה אנחנו מקבלות את זה בעוד אזורים. אדם זורם בעוד אזורים, זה לא רק פה שני גושים ורודים, ופה כל השאר מאוד מאוד בהיר. אז זה הטיפ שלי אליכן היום בנות, לשים לב כשאתם עורכות את הברונזר או את הסומק,
ככה לקחת אותו גם לכיוון הצוואר והדקולטה, לסרט אותו קצת מתחת לעיניים, על האף קצת, כאילו קיבלנו אסמכה ונגיעות של שמש בכל הפנים. אני עוברת לדבר האחרון בעצם שנכלל באותו שלב באיפור, יש לנו אותו שלב של הבסיס, שזה פריימר, מייקאפ, פודרה, תלוי מה אתם בוחרות, ויש את השלב של ברונזר, סומק ושימר, ולאחר מכן אנחנו עוברות לעיניים, צלליות לעיניים, שפתון וכולי, שזה הגימור. אז החלק האחרון בשלב הזה הוא השימר. כמו שאתם יודעות, אני אוהבת להשתמש בפלטה של ג'ייד, של אברגלואו. ומה זה בעצם שימר? שימר נותן לנו ברק באזורים הגבוהים של הפנים, כלומר, זה אזור גבוה, זה אזור גבוה, אזור הרקות הוא אזור גבוה, זה אזורים שאילו השמש הייתה פוגעת בהם, היה נראה בהיר יותר, נכון? אז זה בדיוק מה שאנחנו עושות עם השימר, אנחנו נותנות זוהר וברק באזורים הגבוהים של הפנים. אז אני לוקחת ערבוב של הצבעים האלה, זה לא כל כך משנה לי, אני לא נוגעת בגוון ברוז שהוא טיפה כהה לי, זה מתאים יותר לנשים עם גוון אור כהה, אני בוחרת את הבהירים ואני פשוט זורקת את זה באזור הלחי, כפי שאתן רואות, מעל הרקה, אזור הגבה קצת פה, נותנת את הגובה, ובצד השני גם כן עם אותה כמות כבר שנותרה לי, אני עוברת, אתן רואות את ההברקה, טיפה פה וטיפה פה. זהו, ואנחנו מבריקות. בנות, אם אהבתם, תנו בלייק, אנא ירשמו לערוץ שלי. אני מקווה שמצאתם את המדריך הזה אינפורמטיבי, מעניין וכיפי לצפייה. בסופו של דבר, אני פה בשביל להעביר לכם טיפים, ואני אשמח לשמוע את התגובות שלכם, דברים שמעניינים אתכם. אתם יכולות ליצור איתי קשר בפייסבוק, באינסטגרם, אני אשמח, אני פה בשביל הקהל שלי, אני אוהבת אתכם. תהנו הרבה היום, שיהיה לכם בכיף.